אני יהודי. וזה לא מעניין אותי שום דבר. אני קודם כל יהודי. הייתי יהודי ונשאר יהודי עד סוף ימיי. קבור פה רבי תנחום בן פרוד. קבור פה לא רחוק מאיתנו. הרוח אחרי המלחמה חזרנו ילדים, ההורים לא חזרו, ההונגרים לא קיבלו אותנו, בכלל לא דאגו לנו. אם לא הג'וינט לא היה לנו מה לאכול בכלל. הבתים שלנו היו דפוסים, אף אחד לא התנדב להחזיר לנו משהו, וגם אנחנו לא היינו צעירים, לא היו מבוגרים שיכלו לדרוש, לא היה ביזיזוש, הכל היה שם בלגן גדול. והתנועה הציונית הייתה ירידה שאספה את הנוער, ולמה זאת הייתה הצלה ואושר לברוח משם, ללכת משם. פרדיה הוא כפר ערבי מוסלמי, יש לו, היה איזה 1,100 נפשות, 1,150 נפשות. היה בספר שם עד כיתה ד', היה משותף בין שני הכפרים, כפר ענה וכפר חנניה. יש לו גם מים שם, 12 איש. והיינו כל מקום 19,447 דולר. זה האדמה שלהם עד ואדי לימון, עד ואדי צפת שם, משתרעת. המשפחה הגדולה ביותר הייתה משפחת חוסיין, שהיה מוכתרים והם בעלי אחוזות כאלו, היו עשירים מאוד. ויש משפחת בדרן, ויש משפחת עטור, ויש משפחת שמס, הרבה משפחות. האידאל הזה שאנחנו יהודים ואנחנו רוצים ללכת שיהיה לנו מדינה שלנו, שעוד פעם לא יצאו את זה לנו. כולם גרו או באוהלים בחוץ או תחת העצים, והייתה שם עורבה, והמצב אין מים זורמים והכל בחוץ, אבל אנחנו מאוד מרוצים וחשבנו שאנחנו מתחילים חיים חדשים בלב. היה הבית של המוכתר, אחמד מוסטפא מנסור. היה שלט, אבל לקחו את השלט. אבא שלך? אבא שלך. כן, היו לנו שלושה בתים, כי אבוי היה נשיא משתי נשים. כל אחד בית לקבלת אורחים. רואים את כל הכפר. כן, כן. פה אתה רואה את כל הכפר. פה אתה רואה ממש את כל הכפר. זה בית מול השני. כאן לא היה שום מבנה במקום הזה שבאים. לא היה שום מבנה. התחילו לבנות את הצריפים, את האוכל, את המגדל מים, והתחילו החיים. עדיין לא היה פה שום דבר. רגע, תחזור בהזדמנות על מה שאמרת על אברהים פאשה, על ההיסטוריה. אני חושב שהאבות שלנו באו בזמן שבא אברהים בן מוחמד עלי פאשה, שבו כבש את סוריה ופלסטינה, כבש אותם שנת 1840. והיה פחד וככה. אבותינו באו מעיר שנקרא סורגאיה בסוריה, ובאו השתקעו. הבנתי. וגם משפחה של שקר באו מחורן. חורנים, הם חורנים. שמעתם על זה שיש פה ערבים? בטח ששמע, ובחוץ לארץ לא שמענו, שרק הגענו הנה, אז ידענו שיש כאן ערבים. אז באתם בלי שום תמונה? לא דמיינתם שום דבר? תשמעו, אנחנו היינו המגש וכסף, המיסו אותנו לאוניות מפילים, אני לא יודעת איך ידעו לעשות את זה משהו. פה היה מנח דור השקר, פה היה صالح إبراهيم شقير. היה המים בא מפרוד, לוקחים ממנו להביתה ונשאר פה. אנחנו היינו משקים את האדמה הזאת ואת המלעד בין פרוד לכפר ענה. אנחנו היינו תופסים מפה, כולנו למדנו שיחה פה.
כן? כן, אני למדתי שעה פה, הייתי קופץ ככה. אנחנו לא ראינו את זה היה על הגבעה למעלה, כאן אנחנו לא ראינו שום דבר. ולא היה כלום, זאת אומרת, לא היו עצים או בתים או משהו לא, עצים היו, עצים טבעי היו. היה רק תחנת ניסיונות, היה בניין אחד. זה לא היה כאן שום דבר. זה מקום ריק היה שם. חיטה, שעורה, אבטיח, עדשים, וגם זיתים, הרבה זיתים יש לנו, אבל הם עקרו אותם. שם בין פרוד וכפר ענן גידלו ירקות, היה מים שם. גידלו ירקות, כמו מלפפונים, כרובית, סנון, עגבניות. 49 בל"ג בעומר היה יום העלייה. ואנחנו הגענו אחרי הלג, כבר היו כאן לפני זה, אבל אנחנו הגענו חודש אחרי, דודי היה בצבא. והם לא היו פה, ואני זוכרת שאת פרדיה מתי שפוצצו את הבן. אבא היה מוכתר, אמר, תגיד לאלה שברחו מהכפר שיחזרו אליך. אנחנו נספור את הכפר. אבא הודיע את זה לכל האנשים, וכל האנשים חזרו. למחרת בא הצבא ואמרו, אספו אותנו, תעזבו את הבתים, תשאירו את הבתים פתוחים, ותבואו ואספו אותנו במקום שקוראים לו אל-רובען. כן. שמה שמו את הבחורים לבד, ואת הנשים והזקנים והילדים לבד. בחרו 35 אנשים וגם אבא איתם, לקחו אותם לזרבן. גם בחרו ב7 אנשים, עשו להם את העיניים והרגו אותם על צומת שבע. אולי תספר לנו איך הבתים האלה נהרסו בעצם. הרי אתם הלכתם, הבתים היו שלמים. היו שלמים, כן. וכששמעו זאת, באו הרסו לנו את הכפר. מתי הרסו אותו? ב-49, פברואר 49. פה מדרכה או שאת האבנים של המדרכה לקחו לבניות פה באזור? לקחו, כן, זה מרר, לקחו את כל האבנים הטובות. כן, לקחו את כל האבנים הטובות? כן, כן, לא השאיר שום זה. אבל זה לא בתים, היו ככה שוב. מה היה? פושות, כי הם היו... גם בזה, במגדל-כרום לא היו בתים ממש, רק אם לא היה... בית אחד היה מאבן, הכל היה מבוט. כי הם היו... זה בקות הפרות של בוט. כן, זה לא היה בתים, זה מין... זה לא כמו שרואים היום את הכפרים הערבים. אני רוצה לשאול אותך משהו יותר ברמה אישית. כשאת היית פה בקיבוץ, שיש לנו 49, 50, 52, יותר מאוחר, ואת עומדת כאן ואת מסתכלת על הגבעה של פרדיה. איזה הרגשה יש לך? אנחנו היינו באופוריה אחרי מלחמת השחרור. כולנו... למה אופוריה? שרנו חיים. אנחנו היינו בסכנת חיים. ממש בסכנת חיים. היה יישוב. וזה היה פלא גדול שלא כבשו אותנו. אז אנחנו היינו באופוריה. ממש... והיה מלא רצון של להקים את המדינה. זה שהם הלכו, וזה כל הזמן אני מספרת את זה, בין הרות היקו מלמעלה ואמרו לכם לא ללכת, מי שלא נלחם נשאר, עובדה. מי לא נלחם? אצל הערבים. כן, כל היישובים כאן המסביב שלא נלחמו. אז את אומרת, את רמי השאירו כי הם לא נלחמו. לא נלחמו, נלחמו, אבל הוציאו את הדגל לבן, והיה, אמרתי, קצין וג'נטלימני, זה יהיה קצין, שהוא היה מפקד, ככה סיפרו, אז הוא השאיר אותם. אז כנראה כאן אלו נלחמו, ואז ברחו. אז זה לא בטוח שכל... ברחו, כי נלחמו, אז הם פחדו שמה יהיה. 19 לחודש העשירי, וגם עלו לליבנון ב-20 או 21 אנחנו חודש. מצאנו את האוטו קאוג'י, איזה קצין היה? קאוג'י. קאוג'י זה המכונה של קאוג'י, הפונצ'רת היה על יד התחנת ניסיונות. כן. שאנחנו הגענו אותנה. המכונה הייתה שם. שלא. כן. מעניין. וואו. זה מה